בא! זה בדיחה את המשפחה שלי? את יחדת. אוף, טוב, זה מתחיל. את. את. אני? כן. לא. כן. לא. כן. אני יכול להתחיל אם אתם רוצים. אולי תפסיקו לקלל, זה שיר יפה וקליט ואתם תזדמו את הפיות שלכם. שיר מדהים. תביא לי את זה. איך אחרי אלה זה אתה? אני חושב שאתה תביא לי את זה רגע. לא, לא. שיר מדהים. אתה הולכת לזרוק את זה? כן. רגע, נפרק של איזון. די. שיר מדהים. לא, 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 לזרוק. תזרקי את זה לגמרי. טוב. שיר מדהים. אין על השיר... שיר מדהים. אין על השיר... שיר מדהים. אין על השיר... זה נגע לי. שיר מדהים. אין על השיר בין השירים הכי יפים שלו. שיר מדהים. זה היה הקיו שלך. שיר מדהים. אני צריכה להמשיך לזה. אתה לא רוצה לזרוק את זה עליי. את עצינית או לא? שיר מדהים. שיר מדהים. אין על השיר בין השירים הכי יפים שלו. יש לי שאלה. יש לי שאלה. אם... רגע. יש לי שאלה. לא. יש לי שאלה. אם פמיניסטת... לא. יש לי שאלה. יש לי שאלה. אם פמיניסטת... כמה שאלות יש לה? רגע, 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 אבל יש לי שאלה. מה השאלה שלה? יש לי שאלה. אנחנו רוצים לדעת מה השאלה. יש לי שאלה. רוצים לדעת. רגע, יש לי שאלה. יש לי שאלה, אם פמיניסטיות בעד זכויות שוות לגברים ונשים, למה הם יש לי שאלה, אם פמיניסטיות בעד זכויות שוות לגברים ונשים, למה הן מסכימות עם המצב שבנות משרתות רק שנתיים כאשר בנים שלוש? כן, חוץ מהפמיניסטיות אין הרבה בשר בתגובה. אני שלוש. באמת שאני לא מאמין שיש שם אנשים זבל כמוך. צריך לגמור אותך, אנשים כמוך עם סרטן ממכר. באמת שאני לא מאמין שיש שם אנשים זבל כמוך. צריך לגמור אותך, אנשים כמוך עם זבל ממאיר בפנים. באמת שאני לא מאמין שיש אנשים זבל כמוך. צריך לגמור אותך, אנשים כמוך עם סרטן ממאיר בתוך המדינה היפה שלנו. אני באמת שאני לא מאמין שיש אנשים זבל כמוך. צריך לגמור אותך, אנשים כמוך עם סרטן ממאיר בתוך המדינה היפה שלנו. אני מעכל לך מוות הכי אכזרי וקשה שאפשר למות פה.